לא כל אחד מרגיש בנוח לעמוד עם שלט ולהפגין, ללבוש חולצה עם מסר מחאתי, או לרסס גרביטי שמבטא את מה שהוא מרגיש. לארסנל של דרכי הביטוי והמחאה התווספה לאחרונה מחאה חדשה ואנונימית. מחאה דרך רשת וי-פיי. מי מאיתנו לא מוצא את עצמו מחפש רשת וי-פיי כדי להתחבר לאינטרנט? מצאתם? נלכדתם במסר חתרני שלא תדעו לעולם מי יפיץ לכם אותו. רוצים לעשות זאת בעצמכם? כל מה שאתם צריכים זה ראוטר, מסר חברתי, ורצוי גם להשתתף בסדנה ל-Occupy Wi-Fi, כמו זה שהתקיימה לאחרונה, איך לא, בהאקר ספייס בתל אביב. עכשיו, זה המכשיר איכשהו יצא כאילו מהקופסה. ובעצם הוא לא מקונפג עדיין, לא מחובר לשום דבר, לא עשינו אותו עדיין שום דבר. מה שאנחנו רוצים לעשות זה לעשות שימושים קצת יותר מתקדמים בראוטר. וזה משהו הפירמוור, או התוכנה שמותקנת על הראוטר עכשיו, היא לא יודעת לעשות. ובשביל זה אנחנו נצטרך להתקין על הראוטר פירמוור אחר. הוא בין היחידים שיש לו בטריה. ואפשר גם להסתובב איתו ברחוב. בפרקטיקה זה ראוטר שמייצר רשת וי-פיי. ועל הראוטר אנחנו מתקינים מסרים, כמו שאתה מתחבר לרשת של בנק או לרשת של מקדונלדס, אז גונבים אותך לשנייה ואומרים, כדי להתחבר לרשת תצפה בפרסומת למקדונלדס, אז אנחנו גונבים אותך ואומרים, תצפה במסר חברתי כלשהו. הרעיון פשוט, כל אחד יכול לשאת בכיס ראוטר עם רשת וי-פיי זמינה. אם שם הרשת שנגדיר יהיה אטרקטיבי, או כזה שמתחזה לדוגמה לשם הבנק בו אנו נמצאים בו כרגע, העומדים בתור התחברו אלינו, ואז הם ייחשפו למסר החברתי שלנו. הלכנו למשרד הפנים, ששם אם הייתי רוצה לחלק פליירים או לקיים כל תעמולה כלשהי כנגד המאגר הביומטרי, לא הייתי יכול, אבל לעומת זאת הממשלה כן, יש לה טלוויזיה שם שמקרינה פרסומות כמה המאגר הביומטרי הוא טוב. אז אנחנו, הדרך היחידה שלנו להפיץ מסרים נגד המאגר הביומטרי לאנשים שמחכים בתור, היא באמצעות הרשת. בתור משעמם להם, הם מנסים לחפש רשת, ומתחברים ומקבלים את המסרים שלנו, ובתקווה שהם ישתכנעו. מאבק אחר שלקחו בו חלק פעילי Occupy Wi-Fi הוא מאבק עובדי מתחם מוזיאון ביאליק בתל אביב. אז גם שם שמנו רשת קבועה, מעין קיר חמישי בתוך המוזיאון, עם תערוכה של תכנים שמדברים על המאבק הזה, וכל מי שמגיע למוזיאון ומחפש רשת, אז הוא נחשף לזה שהמוזיאון הוא גם אתר פוליטי בימים אלו, ויש שם מאבק עובדים, והוא חושב קצת אחרת אולי על התערוכה שם שעושה איזה ארט וושינג לעיריית תל אביב. עכשיו אני צריך להיכנס לקבצי הקונפיגורציה שלו, שנמצאים ב-ETC קונפיג. אני רוצה להתקין לו תוכנה שנקראת לוסי, שלוסי זה בעצם ממשק שנראה קצת כמו הממשק הירוק שהיה לנו קודם, ממשק שנותן לנהל את הראוטר מתוך הדפדפן. את הרעיון של Occupy Wi-Fi יזמה המפלגה הפיראטית הישראלית, מפלגה שצמחה בתקופת מחאת האוהלים ב-2011. מה שנקרא פיראטיות, הדברים שמחוץ לחוק, כמו רדיו פיראטי בעבר, או אינטרנט פיראטי, או מסמכים עכשיו שדולפים, ויקיליקס, אדוארד סנודן וכדומה, אלה הם דברים שאומנם החוק אוסר אותם, אבל הם דברים שהם כן טובים לחברה. ואנחנו קצת כמו תנועת הפאנק או תנועות אחרות, לוקחים את כינוי הגנאי שמצמידים לנו, שאומרים אתם פיראטים, אתם גונבים, אתם שודדים, ולא, אנחנו גאים בזה, אנחנו אולי שודדים את המידע, אבל אנחנו משחררים אותו לחופשי לטובת הציבור. כדי לא להסתבך עם כל ההגדרות הטכניות, המפלגה הפיראטית מוכנה לספק לכם ראוטר מוכן, כך שכל מה שנותר הוא רק לשלב את המסר החברתי שלכם.